שלום בנים בנות, תלמידים תלמידות, מתמטיקה. איך פותרים משוואות עם שברים? בעיה 20-22. הנה משוואה. כמו שאנחנו סיכמנו, אתם צריכים להעתיק את זה במחברת או על הדף, ולעשות פעולה הבאה, למצוא מכנה משותף מצד שמאל, מצד ימין, ולראות מה יוצא מזה. אז קדימה, עוצרים סרטון, מתחילים לעבוד. הנה, מה זה יוצא? אז מכנה משותף x מינוס 1, x פלוס 1, פה x פלוס 2, x מינוס 2, וצריך עכשיו להוסיף. פה יש x מינוס 1, אז אני מוסיף פה x פלוס 1. פה יש x. x פלוס 3, מוסיף x מינוס 1. זהו, אז בקיצור אנחנו מקבלים x פלוס 1, פשוט אני כותב את זה, x מינוס 3, פלוס x מינוס 1, x פלוס 3, חלקי x מינוס 1, x פלוס 1, שווה, לא נכנס לי פה, אז אני רושם פה למה זה שווה, x מינוס 2, x פלוס 6, פלוס x פלוס 2, x מינוס 6, והכל זה חלקי x פלוס 2, x מינוס 2, זהו. נו, מה צריך לעשות עכשיו? לפתוח סגריים. אין מה לעשות, פתחים סגריים לאט לאט. אז אני מבקש לעצור סרטון ולנסות לעשות את זה. גם אני אעשה את זה. מה חשוב? לא למהר, לאט לאט. אז מתחילים. מתחילים. אתם מתחילים ואני מתחיל. אבל עוצרים סרטון. הנה, פתחתי סגריים. ושימו לב, מה יופי פה יוצא. אני רואה פה 3x, 3x, מינוס x, פלוס x, פשוט פה נשאר מינוס 6. אז אני רושם פה x בריבוע, מינוס 6. חלקי x מינוס 1, x פלוס 1, יפה, שווה. מה יוצא פה? מעניין. 2x, 2x. אוי, עברית, עברית, 2x, 2x. בקיצור, שימו לב, עשיתי טעות. למה פה דווקא x בריבוע? x בריבוע ועוד x בריבוע. 2x בריבוע. בנוסף לזה, פה x בריבוע, פתאום 6x. אוי אוי אוי, הנה אתם רואים שבמתמטיקה אפשר לעשות טיפשיות, פשוט. דברים, אוי אוי אוי, אבל אם אתם עושים תרגילים כל הזמן, פתאום אתם מגלים, וואו, משהו לא בסדר, זה בדיוק מה שאני עשיתי עכשיו. בקיצור, 6x, 6x, אפשר לצמצם, ונשאר פה 2x בריבוע, פחות 24, חלקי x פלוס 2, x מינוס 2. יפה. מה קורה? אני ממשיך. 2 יוצא מהסגריים, פה יוצא x בשנייה פחות 3, ופה זה נוסחת כפל מקוצר, x בריבוע מינוס 1. שווה 2 החוצה, x בריבוע מינוס 12, ופה נוסחת כפל מקוצר, x בריבוע מינוס 4. 2, 2, אפשר לצמצם. נכון? נכון.
ועכשיו שימו לב, כרגיל, מה אנחנו עושים? אנחנו מעבירים את זה באגף השמאלי. מה יוצא? בבקשה, אני אבקש לעצור סרטון, כן, ולכתוב מה יוצא. x בריבוע מינוס 3, חלקי x בריבוע מינוס 1, מינוס x בריבוע מינוס 12, x בריבוע מינוס 4, והכל זה שווה ל-0. והכל זה שווה ל-0. אוקיי. תחום ההצבה, x לא שווה 1, ו-x לא שווה 2. אוקיי. מה עכשיו? עכשיו אין מה לעשות. מכנה משותף כרגיל, כרגיל, מפה אנחנו פשוט, כמו שאני אמרתי, כן, אני עכשיו, אוקיי, עושים מכנה משותף, מכנה משותף, x בריבוע מינוס 1, x בריבוע מינוס 4. נכון? פה יוצא x בריבוע מינוס 3, ואני מוסיף לי כאן x בריבוע מינוס 4. עכשיו, מינוס x בריבוע מינוס 12, ואני מוסיף לי כאן x בריבוע מינוס 1. ולוקח את זה בסגריים, אוקיי? והכל זה שווה ל-0. יפה. נו, עכשיו מה? עוד פעם פתיחת סגריים. עוד פעם פתיחת סגריים. אני מבקש לעצור סרטון ולהתחיל לעשות את זה. לאט לאט תעצרו, תנסו, כדי שלקבל משהו. גם אני אעשה את זה. אז יוצא ככה. x בחזקת 4, מינוס 4, x בשנייה, מינוס 3, x בשנייה, פלוס 12. מינוס, פתיחת סגריים, x בחזקת 4, מינוס x בריבוע, מינוס 12 x בריבוע, ופלוס 12. והכל זה שווה ל-0. כי אני מכפיל מנה בצד שמאל ופה בצד ימין ל-x בריבוע מינוס 1 כפול x בריבוע מינוס 4, בקיצור קיבלתי 0. נו, עכשיו צריך לפתוח סגריים, x בריבוע מינוס 4x בריבוע מינוס 3x בריבוע, כמובן פה אפשר לכתוב מינוס 7x בריבוע, אבל אני אעשה את זה אחר כך, פלוס 12, מינוס x4, פלוס x בחזקת 2, פלוס 12x בריבוע, מינוס 12 שווה ל-0. ועכשיו צריך להסתכל מה יקרה פה. נו, קודם כל, מצמצמים את זה אחר כך. 12, 12, מצמצמים, ואנחנו מקבלים הכל כאילו שווה ל-0. נו, בסדר, אפשר לעשות את זה ככה. מינוס 7, פלוס 1, מינוס 6, ופלוס 12. אנחנו מקבלים 6x בריבוע שווה ל-0. איזה יופי. x שווה ל-0. פתרון. זהו. זהו. x שווה ל-0. ככה פותרים את המשוואה. המון כאילו. אבל זה לא מסובך. אם אנחנו עושים לאט לאט ולא למהר. זהו. למדים לא רק פיזיקה, למדים גם כן מתמטיקה. בערוץ הכי טוב בעולם, ערוץ אלי גור. אם אתם עדיין לא רשומים לערוץ שלי, אני מבקש להירשם. וכמובן, לא שוכחים לתת לייק. תודה.
תודה רבה. כל טוב ולהתראות.